ספינה במאה ה-17, ספינת סוחר שהפליגה במזרח הרחוק ונתפסה על ידי פיראטים בים סין הדרומית. הפיראטים שדדו את כל הזהב, מכרו את אנשי הצוות לעבדות, ואחר כך נתנו לספינה לשוטט כספינת רפאים עד שהיא עלתה על שרטון וטבעה. לפני שנה מצאנו במצולות ים את הספינה הזאת, וכל החפצים שבה הולכים להימחר במחירה פומבית. זאת האילוזיה שאנחנו מנסים לספק באוצר הזה שכאן, שרואים בו צלחות ודמויות ווזות וטוקים וקערות אוכל, כל הדברים שנעשו מפורצלן, וצריך להבין שפורצלן כזה גורם לחוויה פיזית אצל חלק מהמבקרים, כי הם לא יכולים לעמוד בזה והם נכנסים לחנות כזאת וקונים הכל. צריך להבין שכל העריכים האלה החלו את הקריירה שלהם כפאנלים לרצפה. כלומר, זה היה למטה, וזה נועד לעצור את המים של הספונג'ה, כשהמשרתת משפריצה דלי עם מים, שהמים לא ייכנסו לקיר, כי אז הם נספגים בתוך הטיח, והם מסמיכים פטריות, מה שנקרא פונגי, וזה נקודות שחורות, וזה לא יפה. אז המציאו את הפאנלים האלה בגובה של 13 סנטימטר, שאפשר לראות בכל ציור תפנים של ורמר, שאגב, הוא בעצמו מדלפט, מהעיר שאנחנו מדברים עליה. לימים ההולנדים התאהבו בעניין הזה, ואמרו שבמטבח יש הרבה שפריץ של שמן רותח, למה שלא נשים 1.5 מטר או 2 מטר מלא עריכים? ואז הם אמרו, רגע, יש לנו אח בסלון עם אש, ויש המון פיח. את הפיח קשה לנקות מהקיר, מהטיח, אבל אם נשים עריכי דלף בתנור, אז אפשר עם סמרטוט, עם מטלית לנקות. ואז העשירים ביותר, לקראת המאה ה-18, עלו על המצאה לא נורמלית, שירותים בתוך הבית. זה דבר שלא היה עד אז. אוקיי, שירותים בבית, והמנהג ההולנדי זה שהילד לא הולך לישון עד שהוא לא מבלה שעה בשירותים. מכיוון שהוא תקוע שעה בשירותים, שמו לו את כל סיפורי התנ"ך, כדי שהחמור הקטן ילמד בינתיים תנ"ך, כי אין לו משהו יותר טוב לעשות. לא היה טרנזיסטור, לא היה עיתון, לא היה כלום. כאן יש לנו בעלי מקצוע, אנשים, כמו למשל רוכל שהולך עם כל מרכולתו על החזה או על הבטן, עם מסריקים וסבון וסחוכים ודברים כאלה. יש מתופף, יש חלילן, יש איש עם גרזן. אני חושב שהכי מעניין זה האיש הזה שהוא מדביר, והוא מסתובב ברחוב עם מקל ועליו 8 עכברים מתים תלויים בזנבותיהם, כדי לפרסם את הכישורים שלו, וכל עקרת בית יכולה לגשת אליו ולזכור את שירותיו, שהוא ידביר אצלה חרקים, ג'וקים וכל דבר אחר. כאן יש לנו משחקי ילדים. זה חומם בחום יתר, 1150 מעלות במקום 1100, ולכן כל הדמויות התחילו להיטשטש ואפילו לשוט קצת מהמרכז הצידה. המצחיק הוא שהם היו צריכים לזרוק אותם לפח, כי זה ריג'קטד. אבל היום, אחרי שאנחנו לימודים מסגנונות כמו האימפרסיוניזם, פתאום אנחנו מוצאים את עצמנו לפעמים אוהבים יותר דמות כזאת ערפילית, רוח רפאים כמעט, מאשר את הדמויות ההרבה יותר ברורות שנחשבו אז לטובות. יש איזה כלל שאומר, כל מה שנכנס לגוף צריך גם לצאת מתישהו ואיכשהו, נכון? אז הנה בבקשה הוכחה אולטימטיבית שגם במאה ה-17 זה עבד ככה. שני אנשים מקיאים את נשמתם, כנראה אחרי ערב של הרבה אלכוהול. יש לנו איש עושה את צרכיו, מלאך משתין בקשת, ממש, וסתם מלאך עושה עמידת ראש. במזרח
במסגרת האומנים הישראלים שהודעתי להם שהם צריכים לצייר דלפט, התקשרתי לסיגל צברי, והיא ציירה את מראה העיר דלפט שהיא העתיקה מתמונה מפורסמת של ורמר, ושני סוסים משני הצדדים, ולמעלה היא הוסיפה שפופרת או טיובה עם צבע כחול, הכחול של דלפט. צלצלתי, היא אמרה לי שזה גמור, אמרתי תביאי את זה למוזיאון, היא אמרה לא, אני עוד לא יכולה, אני לא שקטה. הלכה לישון בלילה, קמה למוחרת בבוקר, הוסיפה את הפקק כאן ואמרה עכשיו זה גמור, נרגעתי, עכשיו אני יכולה להביא לך את זה. שני עריכים, אני קורא להם עריכים כמובן, של אלי שמיר, איש כפר יהושע, וקודם כל בפינות הוא שם מגיני דוד כדי לנכס את זה אלינו. זאת האנדרטה בכפר יהושע שבתיה לישנסקי עשתה לזכר הנופלים במלחמת השחרור, וזה מגדל המים של כפר יהושע, אבל הוא כותב למעלה כמו אירופה, כי זה כנראה משהו כולנו חולמים להיות כמו אירופה. אז הנה אומן בשם יצחק דלנגה מנהריה, ממשפחה הולנדית, הוא צייר את כל מגדלי הבטון מהארץ שלנו, החל מפרויקט הולילנד הידוע לשמצה, דרך מגדלי הקירוב, מגדל משרד הביטחון, מגדלי עזריאלי, שזה אנחנו נראה לדלפטים איך באמת צריך לבנות. כמה שיותר גבוה, כמה שיותר בטון ברוטליסטי, אנחנו נראה להם. אבל את כל זה הוא מצייר בקטן, באינטימי ובכחול לבן באסכולת דלפט. גם הצייר יצחק לבנה החליט לעשות משהו מעניין, ומה שעניין אותי, שהנושא הפסטורלי שנתתי להם, דלפט, עושים מציירים ישראלים כאלה פרצי אלימות שלא צפיתי לזה. למשל, יצחק לבנה מצא אריח שאני לא ידעתי עליו בחיים, אישה רוצחת את בעלה, ובעלה נוטף דם, והוא צייר אותו, והוא גם צייר איזה איש עם חרמש או משהו כזה, ובאמצע הוא המציא דבר שלא שייך בכלל למילון של דלפט, סתירת לחי, שמוצאה כנראה מעולם הקומיקס, ואיכשהו לבנה מצליח לשלב את כולם בצורה אינטגרלית נהדרת.